ועכשיו אנחנו אומרים לילה טוב לך, דוקטור מרדכי קידר. לילה טוב, אמיר. אנחנו רוצים לחזור איתך על התמונות שמגיעות גם הלילה הזה בהר הבית. דוקטור קידר, אתה מצליח להבין מה רוצים המוסלמים, מה רוצים הערבים שממשיכים בהתפרעויות האלה, גם אחרי ההתקפלות שלנו משם? ההתקפלות הגבירה את התיאבון שלהם. הם לדעתי עוד כמה ימים יעלו עוד הצעות או עוד דרישות שישראל לגמרי תעזוב אותם, שיתחילו אולי איזושהי ריבונות ערבית כזאת או אחרת על הר הבית, כדי להראות שהם הצליחו, כדי לנצל את ההצלחה. אבל כאן צריך להבין מאיפה זה נובע. הם, יש להם בעיה עם יהודי שאומר להם מה לעשות ומה לא לעשות, בעיקר המגנומטרים. אין להם בעיה עם מגנומטרים בסעודיה, מכיוון שהמוסלמים מפעילים את זה. שאגב, יש שם, יש מגנומטרים בסעודיה. יש, אבל מוסלמים מפעילים אותם, ולכן זה בסדר. אבל כשיהודי או דרוזי, חס ושלום, אומר למוסלמים מה לעשות, זה כבר מנוגד לאסלאם. כי אתה ואני כיהודים צריכים לחיות תחת רחמי האסלאם כבני זימה. אין לנו זכות למדינה, אין לנו זכות לארץ, אין לנו זכות לביטחון, אין לנו זכות לריבונות, בוודאי ובוודאי אין לנו זכות לומר להם, ודאי באלימות, מה לעשות ומה לא לעשות. ולכן כל מדינת ישראל, גם אם היא תהיה על שטח של בול, על חוף תל אביב, היא לא לגיטימית. בהר הבית זה עוד יותר, ששם היהדות חוזרת להיות כאילו דת רלוונטית אחרי שהאסלאם ביטל אותה כשהגיע במאה השביעית לעולם, הפך אותה לדין אל באטל, רק האסלאם זה דין אל חק, דת האמת, פתאום היהדות חוזרת לחיים, יהודים מתפללים על הר הבית, והיהדות חוזרת, וכבר 50 שנה שהיהדות שולטת בהר הבית, זה צנינים בעיניהם התיאולוגיות, ולכן כל מדינת ישראל, שליטתה בירושלים בפרט, ובהר הבית במיוחד, במחינתם זה איום תיאולוגי על האסלאם. ועכשיו בוא נלך למבט על אל מה שמתרחש גם בעולם הערבי, אפרופו הדיווחים שיוצאים מכל מיני סוכניות ידיעות על מה שמתנהל כאן, והכנו גם כמה דוגמאות שנוכל לראות כאן מיד, ואיך כל מה שמתרחש אצלנו בעצם מלובה כל הזמן מבחוץ, האש הזאת. בעניין הזה המוסלמים, לפחות הסונים, מאוחדים. מאחורי הפלסטינים, מכיוון שהאיום התיאולוגי היהודי על האסלאם, בגלל מה שקורה בהר הבית בפרט, זה משותף לסונים בכלל. אז נכון שיש כאלה שהם רואים את זה יותר, יש כאלה שפחות, אבל זה בהחלט. השיעים, בשבילם, העיר השלישית בקדושתה, אחרי מכה ומדינה, זה לא ירושלים, אלא העיר נג'ף, בדרום עיראק. אבל בראייה שלהם את היהודים כבני קופים וחזירים, כאנשים שרוצחים נביאים, כאנשים שהם האויבים הגדולים של המוסלמים על פי הקוראן, ואלה שחרון אפו של אללה רובץ עליהם, זה משותף גם לשיעה. ולכן כאן כל הסיפור הדתי הוא הרבה יותר חזק מאשר כל סיפור אחר, לאומי או טריטוריאלי או משפטי או כל אחר. אבל הצרה היא שלנו, אנחנו כמדינה ליברלית, מודרנית, חילונית במידה רבה, אנחנו לא רואים את האספקט הדתי, לא, אנחנו לא רוצים לראות את האספקט הדתי שהוא כל כך חזק באזור הזה בכלל ונגדנו במיוחד. אני רוצה לשאול אותך לסיום, דוקטור קידר, בקצרה, אפשר לנסות להעריך מה יקרה מחר אחרי תפילות יום השישי? בכניסה לאולפן נשבר לי הכדור בדולח, ואני לא יודע מה יהיה מחר, אבל צריך להבין מאיפה זה בא, וכשזה בא מתוך זעם דתי, הרבה יותר מאשר זה עניין לאומי או טריטוריאלי או משפטי, אז טוב לא יכול לצאת מהדבר הזה. בייחוד שאנחנו לא מוכנים לוותר על עיר קודשנו, מקום מקדשנו, ופה בהחלט זה פה התנגשות דתית פאר אקסלנס, הרבה יותר מאשר כל מרכיב אחר. אוקיי, אני מודה לך מאוד, דוקטור מרדכי קידר. תודה רבה לך.